שלום, שמי אתי הרשקוביץ. היום אנחנו נלמד במסגרת מדעי המחשב סריקות ואת כל הנושא של עצים בינאריים. נתחיל מההגדרות, נגיע לסריקות ונמשיך הלאה לכיוון הנושאים הבאים. אז אוקיי, מה נלמד היום? היום נלמד על עצים בינאריים את המבוא, נגדיר מה זה בעצם עץ בינארי. נזכיר קצת משיעורים קודמים מה זה החוליה הבינארית כדי שנוכל לבנות בעזרתה את העץ הבינארי. נבנה את העץ הבינארי ונעשה ונעבור לסריקות השונות או לאופציות השונות שעץ בינארי מאפשר לנו. אז אוקיי, נתחיל קודם כל במוטיבציה, למה אנחנו בכלל צריכים עץ בינארי. עץ בינארי אנחנו צריכים אותו בכמה וכמה נושאים שונים כדי שנוכל לממש איזשהו מבנה נתונים. אחד מהנושאים זה בעצם משחקים. לדוגמה, למשל, אם אנחנו לוקחים את המשחק X עיגול ואנחנו רוצים לייצג אותו בעזרת עץ, שימו לב, זה לא עץ בינארי, עץ, אוקיי? אז המבנה שמוצג לפניכם כרגע זה היררכיה של נושא של X עיגול, שאם אני משחקת במשחק ובסופו של דבר אני צריכה להגיע לתוצאה של ניצחון, למעשה אני יכולה לייצג את זה בעזרת עצים. שימו לב כאן, המבנה של עץ למעשה זה איזשהו מבנה היררכי שיורד בצורה ברמות כלפי מטה. כאן במקרה הזה יש לי כאן מבנה היררכי יותר משני מצבים והלאה. נושא של שימוש בעץ בינארי, פעם לדוגמה, מה הכוונה עץ בינארי? שיש לי למעשה רק באמת במבנה או ברמה היררכית אך ורק אפשרות לכל הצבעה שתי חוליות שהן צד שמאל וצד ימין שבהמשך נראה אותן. ובמקרה שלנו כאן בעץ משפחה למעשה אני מתחילה מי בעצם ראש המשפחה ולראות מי האבא והאימא בהמשך. למעשה שאתם רואים פה את חיה, חיה למעשה האבא שלה זה משה ואבא של משה זה דוד, וככה אני יורדת בעץ. למעשה יש לי כאן עץ דיכוטומי, כלומר עם שני מצבים, ועל אל העצים במבנה הזה אנחנו נדבר היום. אוקיי, אז מה זה בעצם עץ בינארי? עץ בינארי שאנחנו באים ומסתכלים עליו זה איזשהו גרף, אוקיי? כמו שיש לכם כאן בדוגמה פה, יש לנו כאן איזשהו גרף כאן, כמו שראינו את זה, כן? שזה בעצם מבנה נתונים, והוא מייצג בעצם כאן את העץ. עכשיו שימו לב, הגרף הזה שיש לו חצים וצמתים, אוקיי? חצים. אוקיי, וצמתים, אוקיי, חצים, כאן באזור, וצומת, למעשה שאני מצביע כרגע על הצומת, למעשה זה בעצם מרכיב, אלה המרכיבים של הגרף. אם תשימו לב, יש לי תמיד פנייה או שמאלה או ימינה, אוקיי, כאן בנושא של הגרף. כלומר, זה עץ, בעצם זה גרף שאין בו מעגלים, שום, לא תמצאו כאן מבנה של איזשהו שילוב של מעגל, אוקיי? וכל צומת מכיל לכל היותר שני בנים. שימו לב, על הבנים בעצם, מה זה הבן? לדוגמה, 7 הוא הבן של 2, 7 הוא הבן של 2, 5 הוא הבן של 2 גם, שימו לב. לדוגמה, ל9 יש רק ילד אחד, ילד שמאלי שהוא 4, במקרה שלנו כאן. אוקיי? אז לכן, על הבנים מוגדר יחס סדר של בן שמאלי ובן ימני. וקודקוד זה צומת וחוליה, שזה בעצם מבחינתי מילים נרדפות. אז בואו נראה מי בעצם העצים הבאים הוא לא עץ, או אפילו הוא לא עץ בינארי, אוקיי? אז מה שאנחנו רואים כאן, למה באמת כאן, כשאנחנו מסתכלים על הכיוון של העץ כאן, הוא לא עץ, למה? מכיוון שיש לנו כאן מעגל, ואמרנו למעשה שבעץ לא יכול להיות מעגל. הנה, אם אני כאן עוברת על כיוון המעגל, אוקיי? אז באמת אני רואה כאן את המעגל שנוצר לי כאן, אוקיי? במבנה הזה. זה לא עץ. אותו דבר גם פה, אנחנו רואים באמת כאן את המעגל, זה ברור לנו, ופתאום יש לנו איזו חוליה כאן שלא מקושרת. שימו לב, חוליה שלא מקושרת כאן. זאת החוליה הזאת. זאת אומרת שכל המבנה הזה בעצם לא יכול להיות שיש לי צומת שלא תתקשר כרגע לשאר הצמתים, כי עם כל המקרה הזה שאני כאן מסמנת אותו, הוא מבנה של העץ. לעומת זה יכול להיות צומת בודדת שהוא מייצג את עץ בינארי כאן, לדוגמה זה 6. ואם כאן אני מסתכלת למעלה בעליון, אז ראינו כבר שזה גם מייצג לנו עץ בינארי. למה? כי לכל צומת יש לכל היותר, אני מדגישה, לכל היותר שני בנים. יכול להיות 0 בנים, יכול להיות
שש בני, שש הוא הבן של שבע לדוגמה כאן, ויכול להיות גם בן אחד בלבד. אוקיי, אז יש לנו הגדרה נוספת לעץ בינארי, שזה עץ, הוא עץ ריק או שורש, שיש לו שני בנים לכל היותר, ואחד מהם הוא עץ בינארי. למה למעשה זו הגדרה רקורסיבית? כי ההגדרה בעצם משתמשת במונח עץ, אוקיי? ויש לנו את הייצוג הדוגמה כאן, אנחנו לא נשתמש, זה כאן רק כדי להראות לכם שיש לנו כאן בנים או שאין לנו בנים שמים נעל, אבל אנחנו נשתמש כרגע מבחינה נוחות בלי הנעלים. להזכירכם, מבנה והגדרה ביחס למבנה של עץ בינארי, זאת חוליה בינארית, כפי שדיברנו זה פעם שעברה, הבינות שלנו, החוליה הגנרית עם ה-T, שיש לי בן שמאלי, יש לי ערך ובן ימני. ואנחנו יכולים להשתמש במבנה הזה. נמשיך הלאה. מה עם המושגים שבעצם חלים על העץ? יש לנו מבנה עץ לדוגמה כאן, ובואו נראה מה המושגים. מושג ראשון, שורש. שורש על העץ, למעשה מבחינתי, זה ה-10, זה שורש של העץ כולו כאן, אוקיי? זה הרוט שלו. הלאה, לצומת יש בן, אוקיי, שנקרא child, או אבא שנקרא father. זאת אומרת, צומת עם הערך 22 הוא הבן של העץ. למה? 22 הוא הבן של 10. או למשל, אבא, 5 כאן במקרה הזה, אוקיי? הוא בעצם, הוא אבא של 40 ו... צומת עם ערך 9. נמשיך הלאה, עלה. מה ההגדרה של עלה? עלה זה צומת ללא בנים. אז הנה לדוגמה 40, מבחינתי כאן זה עלה. כמה עלים יש פה בעץ? ברור. אז אנחנו מסתכלים, 1, 2, 3, 4, 5. כלומר, 5 כרגע עלים, או 5 עלים כרגע, יש לי בעץ הזה. הלאה, הגדרה נוספת בין שמאלי בין ימני, כבר ראינו, אבל שימו לב, אוקיי? הוא מהווה שורש של תת עץ שמאלי שהוא עצמו עץ בינארי. כלומר, אם אני מסתכלת על צומת 15, תת העץ השמאלי שלו מבחינתי כאן, אתם רואים כאן? הוא בין שמאלי כאן של 22, אבל שימו לב כאן, ל-15 יש בעצם תת עץ שמאלי, אוקיי? גם פה לכל אחד מהם מהווה עץ בינארי. שימו לב, תת עץ ימני של הצומת 22, אוקיי? אז כפי שאנחנו רואים כאן, זאת ההגדרות של בין ימני, בין שמאלי. עץ ריק, מגדירים אותו כנעל, עץ עלה שאין לו בנים כרגע, יש לו רק בעצם צומת אחת שאין לו בין שמאלי ובין ימני. ואחים, מה עם האחים? 3 ו-9 כרגע, צומת 3 וצומת 9 כרגע הם אחים, אוקיי? שהאבא שלהם כרגע... זה חוליה או צומת 7. אף קדמון. אף קדמון זה, הוא צומת, אוקיי? שבעצם מעליו יש מסלול של ההיררכיה. מה הכוונה? אוקיי? אם אני מסתכלת כאן, צומת 22 ניקח אותה, ובוא היא אף קדמון שכל הצמתים מתחתיה. אם אני מסמנת את זה בצורה מסודרת, כן? מסתכלת על זה, שימו לב, כל הצמתים מתחת ל... 22 מבחינתי, הם באמת הבנים, או בואו נגיד, החוליה 22 מהווה אף קדמוליהם. החוליה 22 היא אבא של 15 ו-0, היא סבא של 7, והיא סבא רבא של 3 ו-9. אם אנחנו מסתכלים ביחס של משפחה. אוקיי? צאצא זה בדיוק הכיוון ההפוך. אם אני מסתכלת על צאצא, צאצא, למשל צומת 40 הוא צאצא של הצמתים שערכם 5, 11 ו-10. כלומר 5, 11 ו-10. למה הוא צאצא אם אני מסתכלת עליו? למה זה באמת צאצא? סליחה. זאת אומרת שבעצם כל הצמתים מעליו, אוקיי? הם בעצם האבות שלו. אני מסתכלת על זה במסלול השונה מעבר לזה. כלומר בצד ההפוך. אוקיי, רמה. אם אני מסתכלת על רמה... אז יש לי כאן בעץ המבנה שלנו כאן, רמה זה מספר הקטעים שבמסלול בין שורש העץ לצומת, כלומר זו נקראת רמה 0, כלומר אם אני מסתכלת לרוחב ואני מסרטטת את זה לרוחב, זאת רמה 1, זאת רמה 2, זאת רמה 3 וזאת רמה 4, כפי שאנחנו רואים אותה כאן בצורה מסודרת וכו'. ובהתאמה ערכים של כל צומת וצומת, כלומר הפעם אנחנו מסתכלים לרוחב. רמה מלאה היא רמה בעץ שקיימים בה כל הצמתים. כלומר,
מי מבין כאן, איזה מבין הרמות כאן היא רמה מלאה? אוקיי, אם אני אתן את כמה דקות לחשוב. למשל, רמה אחת היא רמה מלאה. אוקיי? ברור שגם רמה אפס כרגע היא רמה מלאה. אוקיי? אז הנה כאן סימנו את זה יפה. אנחנו רואים למה רמה שלוש היא לא רמה מלאה? מכיוון שחסר לי כאן את הילד הימני שלו וילד שמאלי וימני של צומת אפס. ואז היא הייתה בעצם רמה מלאה. גובה. גובה העץ הוא הרמה הגבוהה ביותר בעץ. מה גובה העץ כאן? זאת אומרת, זה ב-4, יפה. זה הגובה, למעשה היא הרמה המקסימלית, אם אני מסתכלת עליו. זה בעצם גובה העץ. עומק. עומק של צומת הוא מספר הקשתות הפעם במסלול מהצומת אל השורש. אם אני מסתכלת כאן, מספר הקשתות, אוקיי, כאן, של צומת 40, אז העומק שלו כאן הוא 3, 1, 1, 2, 3. אם אני מסתכלת כאן, בואו נגיד את זה, 1, 2, 3. אוקיי? זה מספר הקשתות שלו. אוקיי? ואם אני מסתכלת כאן, לכן זה עומק 4. למה עומק 4? אני סופרת 1, אוקיי? 2, 3, 4, קשתות, אך ורק את הקשתות. זה החיצים שלה אנחנו עושים. הגדרה, העומק של השורש הוא תמיד 1. זאת הגדרה וכו'. יש לנו גם עץ בינארי מלא, עץ בינארי כמעט מלא ועץ בינארי לחלוטין. יש לכם את הדוגמאות כאן לפניכן, למה בעצם ההגדרה עץ בינארי מלא זה עץ שלם שכל רמה בו היא רמה מלאה. לכן זה בעצם עץ בינארי שלם. כל הרמות הן מלאות כאן. אוקיי? להזכיכם, זאת רמה. אוקיי? אם אני מסתכלת כאן שוב בכיוון, זו רמה, זאת רמה, זאת הרמה וזאת רמה. כל הרמות כאן הן מלאות. עץ בינארי כמעט מלא, שימו לב, ברמה האחרונה לא חייבים להיות בעצם בצורה מלאה, ועץ לחלוטין כאן, לא בהכרח, זה עץ שדרגת כל צומת בו היא 0 או 2, כלומר אין צומת שיש לו בן יחיד, כלומר לכל צומת יש לפחות, חייב להיות שני בנים או בלי בן, אוקיי? ברגע שאני אוסיף כאן עוד צומת, למעשה זה כבר לא עץ בינארי לחלוטין. אוקיי, בואו נסתכל, תסתכלו כרגע על התרגילים הבאים. ותראו כרגע, תנסו כמה דקות לענות עליהם. אוקיי, ובואו נראה ככה. אז בואו נקרא. אלה מהמשפטים הבאים נכונים לגבי העץ שלהלן. הסבר. אז אנחנו מסתכלים על העץ השמאלי. A הוא אף קדמון של כל הצמתי העץ האחרים. האם זה נראה לכם נכון? אוקיי, בואו נחשוב. זוכרים את ההגדרה של אף קדמון? הוא בעצם כל המסלולים מתחתיו, הוא בעצם האבא שכל המסלולים מתחתיו. הלאה. B, אוקיי? הוא אף קדמון של G. בואו נסביר את זה, כן? B הוא אף קדמון של G. שימו לב. אמרנו אף קדמון, זה בעצם כל המסלולים מתחת לצומת. אוקיי? נמשיך הלאה. F הוא צומת של C, E ו-F. כלומר, הוא צאצא. אם אני מסתכלת על F, אז יש לי E, C ו-G, אוקיי? שימו לב כאן G, אוקיי? רמז. D היא ברמה 2. זוכרים הרמה? 0, 1, 2, 3. בואו נחשוב נראה אם זה נכון. C הוא אף קדמון של F ו-D. C, אוקיי? הוא אף קדמון של F ו-D. אוקיי? זוכרים? אמרנו אף קדמון, זה כל הרמה או כל המסלולים מתחתיו, כל הצמתים מתחתיו. רמתיו של אחים בעץ זהה. האם זה משפט באופן כללי נכון? אוקיי? זוכרים מה זה אחים? אחים, יש להם אב משותף, הם יכולים להיות אח שמאלי או אח ימני. אוקיי? הלאה. כמה אבות קדמונים יש לצומת ברמה של N בינארי? בואו נחשוב עוד כמה דקות. ומה מספר הצמתים ברמה N בעץ בינארי מלא, עץ כולו מלא ברמה N-ית? אוקיי? ומה מספר הצמתים הכולל? אז אם אני מסתכלת על התשובות, אז בואו נראה. אמרנו באמת נכון, לא נכון, לא נכון, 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 נכון. כפי אני מקווה שצדקתם, שכתבתם. ובואו נעבור רגע על 2. כמה אבות קדמונים יש לצומת ברמה N בעץ בינארי? למה יש לי בעצם כאן אבות קדמונים? אוקיי? אז באמת להסתכל על הכיוון כאן, צריך להסתכל כאן. ברמה מתאימה. מה מספר הצמתים ברמה N-ית בעץ מלא? לכן מספר הצמתים זה 2 בריבוע. אם אני מסתכלת על עץ מלא, אני מסתכלת למעשה ברמה 0 יש לי 1, ברמה השנייה יש לי
שניים ברמה השלישית צריך להיות לי בעצם שניים בריבוע ארבע, ואחר כך זה מתחיל לשמונה, כלומר זה כל פעם קופץ בהתאמה. כלומר ברמה ה-N-ית בעצם חזקות של שתיים, לכן זה שתיים בחזקת N. ומספר הצמתים הכולל בעץ בינארי מלא שרמתו N זה באמת שתיים בחזקת N מינוס אחד, שאתם עושים את החיבור של אחד ועוד שתיים ועוד ארבע ועוד שמונה בהתאם ל-N עצמו, אתם מקבלים את הנוסחה הזאת. אוקיי, אז ראינו למעשה, אוקיי, למעשה אני מקווה שזה זה, אנחנו נעשה הפסקה ונמשיך עוד מעט.
אוקיי, שלום, חזרנו שוב, ואני ככה נותן קישור, למדנו מה זה עץ בינארי, עברנו על ההגדרה של עץ בינארי, ועברנו על המושגים של עץ בינארי, וכרגע אנחנו ממשיכים הלאה בנושא של, אוקיי, איך בונים בעצם את העץ בינארי. אז באמת עץ בינארי, כפי שראינו, אפשר לבנות אותו על ידי פעולות הממשק של החוליה הבינארית, שזה הבינותי, שלמדנו את זה לפני כן, אוקיי, ולמדתם גם שיעור לפני כן, היה שיעור לפני כן על הבינותי. ובאמת המטרה שלנו זה בעצם לבנות או החזרת עץ בינארי ששומר על סדרת נתונים כלשהי, אוקיי? ויש באמת הרבה דרכים לבנות עץ בינארי. אבל בבנייה רנדומלית למשל של עץ בינארי, אפשר באמת להיכנס להשערה של אוניברסיטת תל אביב כאן במחלקות, ויש כאן קישור במצגת, אוקיי? יש פה כאן את הקישור במצגת, זה הקישור הזה, שאפשר לעשות את זה כאן, כרגע לא אכנס לשם, אבל שם בעצם יש לכם את האלגוריתם שבו אתם באמת יכולים לראות איך בונים עץ בצורה רנדומלית. בשיעור הזה אנחנו נבנה את זה בצורה פשוטה, באמת שלב אחרי שלב. אז באמת הבנייה בעצם מתבצעת על ידי החוליה בין תראי, כלומר על ידי הבנאים. ובאמת בבנייה של עץ על פי דרך מסורתית אנחנו בעצם מה שאנחנו עושים זה ככה. אז בואו נסתכל על השורה הראשונה שלנו. אוקיי, זאת השורה הראשונה שלנו. אוקיי, זאת השורה הראשונה שלנו, שבו אנחנו בעצם מפעילים את הבנאי הראשון, אוקיי? שמה שהוא עושה באמת כאן, אוקיי? אז בואו נראה. הבנאי הראשון כאן הוא באמת bin node tree, מטיפוס אינטג'ר, כלומר אנחנו בונים עץ ממספרים שלמים. אוקיי? ובעצם יוצרים את החוליה הראשונה כאן, הנה זאת החוליה הראשונה כאן, הנה פה, הנה זאת החוליה הראשונה של העץ כרגע, אוקיי? שהיא ערכה כרגע 9. שורה השנייה כרגע, מהקודם, שאם אנחנו חוזרים כאן, אז אני ככה במצגת כאן, כתוב לכם כאן כל שורה בהתאמה. יוצרים עוד מצביע נוסף, שמצביע BT2, שהוא הפעם, שימו לב, הוא בעצם הבנאי השני של החוליה הבינארית, שבאמת עושה קישורים או לצד ימין או לצד שמאל או לשניהם. במקרה שלנו אנחנו עושים את הקישור, שימו לב, זה הקישור שלנו, אוקיי? זה הקישור שלנו, עושים אותו לצד שמאל. כלומר, ה-BT1 שיצרנו, החוליה הקודמת שיצרנו אותה קודם, שמים אותה משמאל, יוצרים חוליה חדשה שערכה 6, ושמים נעל מצד בין ימני. והנה, יצרנו כרגע את השלב הזה שהמצביע BT כרגע מצביע על חוליה בערך 6 ועם בין שמאלי ערך 9. מתקדמים לשורה הבאה, שזאת השורה הזאת, אוקיי? בשורה הזאת אנחנו שוב יוצרים חוליה בודדת שערכה כרגע ערך 3 בעזרת הבנאי הראשון, שבעצם מה שהוא עושה, הוא שם את ה-value, שימו לב את ה-value, ובין שמאלי, בין שמאלי הוא כרגע נל, ובין ימני כרגע נל. ושורה הבאה באמת יוצרים את BT4, שהיא באמת איזשהו שוב שילוב של הבנאי השני, ומקשרים כרגע את BT3, שזו חוליה בודדת, עם החוליה BT4, אבל מצד שמאל בהתאמה, כן? על פי הבנייה. ממשיכים הלאה לשורה הבאה ויוצרים שוב חוליה בודדת של BT5, כן? חוליה בודדת, אוקיי? ש-BT5 מצביע עליה. והשורה האחרונה, ובואו נראה כרגע השורה הבאה כאן בשקף הזה, זה BT6. BT6 כרגע, בעצם מה שעושה כרגע, מקשר את שני המצביעים הקודמים שיצרנו. למעשה, מקשר כאן את BT5, אוקיי? BT5, אוקיי? זה BT5, שזה החוליה הזאתי, שאנחנו רואים אותה כאן, ומקשר את BT4, שזה היה בשקף הקודם, BT4 במבנה הזה, מקשר אותו כבין שמאלי, ויצרנו מבנה לוגי של עץ בינארי, ש-BT6 מצביע כרגע על כל העץ הבינארי הנעל. ובואו נראה למעשה השורה האחרונה, באמת בבנייה של העץ, יוצר לי את העץ הבא, שבאמת BT4, כן, שזה המצביע ה-BT שלנו, הוא בעצם לוקח את BT2 שיצרנו,
בואו נראה מה זה היה BT2. BT2 זה היה בעצם המבנה הזה, אתם רואים אותו כאן, זה המבנה פה, כל המבנה הזה. למעשה אנחנו בעצם מקשרים עם BT6, שזה BT6, כלומר זה להזכירכם כאן BT2, אוקיי? עם BT6, כן? BT6, אוקיי? BT6 הקודם שלנו היה המבנה הזה, ולכן יצרנו כרגע את המבנה, וזה העץ הבינארי באמת שיצרנו כרגע, שהשורש שלו 0, אוקיי? זה השורש שלו כרגע 0, אוקיי? בין שמאלי שלו, בין ימני שלו, אוקיי? בהתאמה ערכי העץ שלנו. כמה עלים יש לנו בעץ הזה? יש לנו 1, 2, 3, וכך הלאה, עם כל ההגדרות המתאימות שיש לנו וכו'. באיזה רמה העץ שלנו? העץ שלנו ברמה 0, זה רמה 0, רמה 1, רמה 2, רמה 3. כלומר, העץ שלנו כרגע ברמה 3. אוקיי, ראינו באמת שיטה מאוד פשוטה יחסית על ידי באמת שורה, שלב אחרי שלב וכו'. יש, אמרתי והסברתי, שיש עדיין אלגוריתם שאפשר לעשות אותם רקורסיבי בבניית עץ, ואתם תוכלו לקבל ולהיכנס לאשר. השלב הבא שאנחנו באמת רוצים ללמוד אחרי שיש לנו עץ, בעצם לסרוק את העץ הזה. למה? כי בעזרת הסריקות האלה נוכל להשתמש בהם לפעולות שונות על עצים בינאריים. אז יש לנו שלוש סריקות, שהן סריקה תוכית, סריקה תחילית וסריקה סופית. ובואו נבין מה כל סריקה כאן. בואו נסתכל על הסריקה התחילית. מה זה סריקה התחילית? למה המילה תחילה? זה אומר תחילה. האלגוריתם זה אומר בקר בשורש. אוקיי, מבקרת בשורש. השורש כרגע, כנראה אני מדפיסה את הערך 0. שימו לב, מודפס פה הערך 0. מבקרת בשורש. הלאה, סרוק תת עץ שמאלי, סרוק תת עץ ימני בריקורסיה. כלומר, למעשה, כל הסריקה הזאת מתבצעת בריקורסיה. כלומר, אני חוזרת חזרה ושוב עושה ביקור בשורש, ביקור בשורש, עד למצב הבא. ובואו נעקוב אחרי התהליך. בואו נראה מה קורה כאן. נמצאת כרגע כאן, זאת אומרת, ביקרתי בשורש, הלכתי לסרוק כרגע את תת עץ שמאלי, נכנסתי חזרה, ושוב אני מבקרת בשורש. כלומר, נמצאת כרגע על 6, ולכן ביקור בשורש זה אומר, תדפיס לי את הערך 6, כלומר, אני נמצאת ב-6. שוב, נכנסת לכאן, שמה כרגע את 9, למה? כי עוד פעם אני מתחילה כאן, בקר בשורש, אוקיי, וכולי, אם אני נכנסת. מתי אני נעצרת? בעצם אני נעצרת שהעץ כרגע בעצם הוא נעל באמת. ואז ברגע שהעץ הוא נעל, בעצם הולכת לבין לסרוק תת עץ ימני בסדר תחילי, אוקיי? חוזרת חזרה בהתאמה מכיוון שבאמת נסגר לי כאן בצורה כזאת, הרי קורסה ממשיכה. ממשיכה הלאה לכיוון 8, כי הפעם אני סורקת את העץ הימני, חזרתי מהרקורסה לכיוון העץ הימני, עוברת ל-5 אחרי כן, או הנעל עוצרת, עוברת ל-3, אוקיי? למה ל-3? כי סיימתי תת עץ שמאלי או הנעל, לכן עוברת לפעולה הבאה של סרוק תת עץ ימני בסדר תחילי, וממשיכה הלאה, נעל חוזרת לימני, גומו נעל חוזרת שוב לימני של 8, מכיוון שכבר ביקרתי גם ב-5 וגם ב-3, אוקיי? ואני מבקרת כרגע ב-2, וכרגע הוא נעל, סגרתי נעל ימני, נעל שמאלי, וחזרתי. זאת אומרת, מה שעשינו כרגע באמת מקודם, זה היה סריקה תחילית. ואם הייתי אומרת בקר בשורת, במקום לבקר בשורת, הייתי אומרת כאן גם אדפס, כן, כן? אז בצורה כזאת אני יכולה להדפיס גם עץ. אוקיי? ואתם רואים את זה כאן לפניכם. שימו לב שפה למעשה צריך גם לשאול, אוקיי, ברור כל עוד לא, בעצם להגיד אם הגעתי לכיוון של נעל, תחזור חזרה בעצם, אוקיי? הלאה, סריקת in order, ובואו נראה מה תהיה סריקה. אז בואו ניכנס לסריקת in order, שוב, כן, סרוק תת עץ מלי בסדר תורי, בקר בשורש, וסרוק תת עץ, אוקיי, בסדר תוכי. שימו לב, הבקר בשורש הוא באמצע, מבין שתי הסריקות הרקורסיביות, אוקיי? נעל הצירה שלנו שוב, רק להזכירכם, זה נעל. זאת אומרת, מה זה אומר? אם אני מסתכלת על העץ הימני שלנו כאן, על ה-15, אני מתחילה כאן. הולכת
בעצם סרוק תת עץ שמאלי, נכון? אחר כך עוד פעם סרוק את עץ שמאלי בסדר תוכי, שמאלה עוד פעם, שמאלה עוד פעם, אין לי את זה נעל, אז אני הולכת ומדפיסה באמת את הערך 5, כי הגעתי לנעל, אוקיי? ממשיכה הלאה, פונה ימינה. מכיוון שזה ימינה הוא גם נעל, עולה למעלה, נכון? עולה למעלה, נכנסת לשבע, בשבע למעשה מבחינתי כאן, אם אתם רואים כאן, אז בעצם נגמר לי, סרקתי את כל התת העץ השמאלי שלי, לכן אני בבקר בשורש, ולכן אני מדפיסה אחר כך את השבע, אוקיי? ממשיכה הלאה, אוקיי? עולה לתשע, אותו דבר, כל תת העץ השמאלי של תשע כבר ביקרתי, לכן מדפיסה את הערך תשע, אוקיי? ממשיכה הלאה, עולה ל-15, שוב, כל תת העץ השמאלי של 15 ביקרתי כבר, לכן מדפיסה את 15 והולכת ימינה. שימי לב, עכשיו הפעם אני הולכת ימינה, אבל מכיוון שהוא לא נעל, הוא לא נעל, אז אני הולכת שמאלה, כי אומרים לי אחר כך להיכנס שמאלה בריקורסיה, אוקיי? הולכת לשמאלה, ואז מגיעה ל-4, 4 מגיעה לשמאל נעל, ואז מדפיסה את 4. חוזרת חזרה, עברתי את כל תת העץ השמאלי של 2, אוקיי? ושוב הולכת, אוקיי? בכל התהליך כאן, עברתי כאן, סליחה, יש לי תת עץ ימני של 4, אין לי שמאלה, אין לי שמאלה, לכן מדפיסה את 19, אוקיי? אין לי ימינה, חוזרת חזרה, ואז אין לי את כל תת עץ השמאלי של 2, רק אז למעשה, אני למעשה כאן מדפיסה את הערך של הצומת, אוקיי? אז רק אז אני מדפיסה את הערך של הצומת כאן, ומבחינתי זה בעצם סריקת in order. ואם אתם מסתכלים על העץ השמאלי, בואו נחשוב כרגע, תקעו איזה דקה או שתיים לחשוב, מה בעצם תהיה הסריקה של העץ השמאלי. אוקיי? כפי שאתם רואים, אוקיי? כפי שאתם רואים למעשה, הסריקה של העץ השמאלי כאן, היא תהיה 9605382, למה? שוב, אז אני מתחילה עם, אוקיי? מתחילה הולכת שמאלה, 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 אין לי שמאלה 9, אין ימינה חוזרת, מדפיסה, אין לי שמאלה 6, הולכת ימינה, אין לי בעצם ימינה, אין לי, נגמר כל התת העץ השמאלי, מדפיסה 0, הולכת ימינה ל-8, הולכת שמאלה ל-5, אין לי שמאלה, מדפיסה, הולכת ימינה, הולכת ל-3, אין לי שמאלה ל-3, מדפיסה את 3, אוקיי? ממשיכה הלאה, אין לי ימינה, עולה, אין לי את התת, אין לי את תת העץ ה... אין לי את תת העץ השמאלי של 8, לכן מדפיסה את הערך 8, אוקיי, הנה כאן הערך 8, ושוב פונה ימינה, פונה שמאלה, אין לי שמאלה בהתאמה, אוקיי, וממשיכה הלאה, אוקיי, ובצורה כזאת היא מדפיסה בסוף את ה... סליחה, רגע, אנחנו כאן, אנחנו ב-in order, סליחה, אוקיי. אנחנו כאן היינו כאן, זאת אומרת אין לי כאן את המה, הגענו לכאן לתת העץ השמאלי של 8, אז הנה ה-8 שלנו כאן, ואז בהתאמה אין לי ימינה, שמאלה, אין שמאלה, שמאלה לכן 2 למעשה הוא בסוף. שימו לב, אם אתם מסתכלים כרגע, ה-0 כרגע נמצא פה באמצע, ואז אתם רואים את כל הצמתים, כן, את כל הצמתים של התת עץ השמאלי מימין של השורש המרכזי, ואת כל התתאה, כל הצמתים של הימניים מצד ימין של העץ עם האפס. אתם רואים באמת את האמצע, כלומר שאם אני מחפשת סריקה תוכית, אני כאן אסתכל 15, אני רואים, אתם רואים את ה-15, שימו לב, כל תת העץ השמאלי של 15 מצד שמאל, וכל תת העץ הימני של 15 מצד ימין, ואתם מקבלים למעשה את המבנה התוכי. אם אני ממשיכה הלאה, כן, לסריקה של פוסט אורדר, זה אומר למעשה, כפי שאתם ניחשתם, זה בעצם בקר בשורש, בסוף. כלומר, ריקורסיה שמאלה, ריקורסיה ימינה, ורק בסוף לבקר בשורש.
אז אם אני בעצם מסתכלת על העץ הימני שלנו כאן, בדוגמה כאן לפני כן, אז אני אומרת בעצם שמאלה, אוקיי? אני מסתכלת לכאן, אוקיי? הולכת לכאן בהתאמה, שמאלה, אוקיי? אז יש לי שמאלה, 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 שמאלה. אחרי כן ימינה, אין לי ימינה, מדפיסים 5, אוקיי? עולה למעלה, אין לי ימינה, מדפיסה 7. 9, אין לי ימינה, מדפיסה 9. וב-15 יש לי ימינה, ימינה, שמאלה. זאת אומרת, כרגע ב-4 אין שמאלה, אבל הולכת לימין שלו. יש לי, נכנסת ל-19, אין לי שמאלה, אין לי ימינה, רק אז מדפיסה. כלומר, אני אדפיס רק שאין לי לא שמאלה ולא ימינה. עולה למעלה חזרה, ואז מדפיסה את 4, כי כבר הייתי בשמאלה והייתי בתת העץ הימני. חוזרת ועולה למעלה, תת העץ השמאלי של 2 כבר היינו בו, ולכן נשאר לי את 3. ל-3 אין לא ימינה ולא שמאלה, לכן מדפיסים את 3, ואחר כך אני מדפיסה את 2, מכיוון שסיימתי תת עץ ימני ותת עץ שמאלי, ובסוף אני מדפיסה את 15, שסיימתי את כל התצעה, את הימני. כלומר, אם אתם לוקחים איזושהי דקה, מה תהיה הסריקה של העץ בסדר סופי כאן? בואו נעשה. אוקיי? אז בואו נראה מה קורה בסריקה של העץ בסדר סופי. דקה. אוקיי? אז זה הסריקה, ובואו נראה ונעבור עליה. אז אמרנו, שמאלה. שמאלה, כן, בואו נסמן את זה ביחד, שמאלה, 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 כן, סליחה, אוקיי, בואו רגע, אני נסביר את זה, תודה, אוקיי, אז נלך, שמאלה, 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 אין לי שמאלה, אין ימינה, מדפיסים 9, עולים למעלה כרגע, אני עולה למעלה, אין לי שמאלה, אין לי ימינה, מדפיסה 6, עולה למעלה, אוקיי, חזרה, אין לי שמאלה, אבל יש לי ימינה, אז הולכת ימינה ושמאלה, אין לי שמאלה, אבל יש לי ימינה, כן? אני רואה את השלוש בימין, ואז בשלוש אין לי שמאלה, אין ימינה, ורק אז אני מדפיסה את 3, וחוזרת חזרה, לא היה לי שמאלי, לא היה לי ימני, מדפיסה את 5, אוקיי? כי כבר בדקתי את השמאלי שלו, תתה את השמאלי, הלאה. ב-8 גמרתי את העץ שמאלי, בואו אני הולכה לימני, ימינה, ואחר כך עוד פעם שמאלה. אין לי שמאלה, אין לי ימינה, מדפיסה את 2. ושוב, גמרתי את התת עץ השמאלי של 8. גמרתי את התת עץ הימני של 8, ולכן רק אז אני מדפיסה את 8, ובסוף בסוף סיימתי גם את התת עץ הימני של 0, והדפסתי את 0. כלומר, זאת צריקה של פוס אורדר. אוקיי, בנוסף לסריקות עכשיו ראינו בהינתן עץ, מה בעצם איך אני סורקת אותו. ראינו שלא סריקות, ראינו באמת לכל סריקה את התכונות שלה, סריקת in order, סריקת pre-order, סריקת post-order, כלומר סריקה תוכית שזה ההדפסה באמצע, אוקיי? סריקה תחילית שההדפסה בהתחלה וסריקה סופית שההדפסה היא בסוף. הפעם בהינתן סריקות, שימו לב כאן, אנחנו רוצים לשחזר עץ. שאלה אם בכלל אפשר לעשות כזה דבר? אם בכלל ניתן לשחזר עץ כאן? ואיך בכלל עושים כזה דבר? אם נתון לכם pre-order, נניח כאן בצורה כזאת, אם אני מסתכלת כאן, נתון לנו כאן pre-order, אתם רואים הנה סריקה, סליחה. אוקיי, רגע. חזרת חזרה. אוקיי, שנייה, שנייה. אוקיי, אז ככה, סליחה, הנה, בפרי-אורדר, אם אני מסמנת את זה, אוקיי. בואו נסמן את זה ביחד, וזאת הסריקה של פרי-אורדר, אוקיי? זאת הסריקה של אין-אורדר, וזאת הסריקה של פוסט-אורדר, כלומר, זאת תחילית, אמצעית וסופית, אוקיי? השאלה באמת, האם יש צורך בכל שלוש סריקות, אולי רק מספיק 2 וכו', כן? אז בואו נראה. אז ככה, שחזור יכול באמת להיות על פי שתי סריקות. אבל חייב להיות כאן איזושהי תכונה מסוימת לסריקות, כדי שאני אוכל לשחזר את העץ.
והתכונה המסוימת הזאת, למשל בסדר תחילי, בסדר תוכי, אם אני מסתכלת על אני עם דור זוכים, אמרתי לכם, אני מסתכלת באמת על איפה באמת מתחיל השורש של העץ. בסריקה תחילית שורש העץ תמיד בהתחלה, זה ה-F. ולכן בסריקה תוכית אני הולכת לחפש איפה ה-F, ואז אני יודעת בעצם מי תת העץ השמאלי שכאן, ומי בעצם תת העץ הימני. כלומר, אני יודעת שיהיה מבנה של עץ שנראה בצורה כזאת, פה יש איזשהו צומת, ופה איזשהו מבנה שאין לי מושג כרגע איך אני בינתיים הולכת לבנות אותו. למה? כי משמאל ה-F יש רק את C. אז כבר אני יודעת שאני יכולה כאן, ברעיון, לדעת שיש לי את C יושב לכאן, ו-F למעשה נמצא פה, אם אתם מסתכלים כאן. ו-F נמצא כאן. אוקיי? וזה באמת כאן, אם אני מסתכל כאן במבנה כאן, ואיך אנחנו עושים את זה, ואיך אנחנו סורקים את זה כאן. אז בואו נראה, אם אני מסתכלת כאן, זה בדיוק המבנה הזה כאן. פה נסמן את זה בצורה כזאת, כדי להסביר שזה תת עץ ימני, שעדיין אני לא יודעת את המבנה שלו בצורה כזאת, כן? ולכן כפי שהסברנו כאן, ואם אני ממשיכה הלאה, אז בואו נראה, למה באמת עכשיו יש לי את A, I ו-E? איך הסקתי את המסקנה? אז שוב, אני יודעת למעשה בסריקה תחילית, אוקיי? אם אני מסתכלת על התחילי או אם אני מסתכלת על התוכי, אז אני רואה את המבנה של A, I, E, כלומר אני מחפשת איפה היה לי כאן ה-A, אוקיי? אם אני רואה בפרי-אורדר, זה אומר כאן, אחרי C מגיע A, אז אני יודעת כאן, כי בפרי-אורדר אני בעצם גמרתי את כל התת עץ השמאלי של העץ, זאת אומרת עכשיו הבא, זה בעצם הצומת עם הערך A, אוקיי? הצומת עם הערך A. אז אני מחפשת איפה נמצא פה ה-A, והנה ה-A נמצא פה. ואז אני יודעת שמ-A כל זה תת העץ השמאלי שלו, וכל זה תת העץ הימני של צומת A, אוקיי? אבל יש לי, שימו לב, כאן את K, ויש לי כאן את E גם, ויש לי את כל המבנה כאן. אז איך אני ממשיכה הלאה לעשות? אני יודעת שנכנסתי I. I כרגע, אם אני מסתכלת, הוא נמצא פה. זאת אומרת, ל-I יש גם תת עץ שמאלי E, אז כבר אני יודעת שיש לי תת עץ שמאלי E כאן מ-I, וכך הלאה אני בונה באמת את כל המבנה המתאים שאני הולכת לבדוק איפה נמצא השמאלי, ואיפה נמצא התחילי, ואיפה היחסית אליו נמצא תת העץ השמאלי ותת העץ הימני לפי סריקה התוכית. והמבנה הבא נראה בצורה כזאת, זה תת עץ שמאלי, תת עץ ימני, סימנתי את זה בצבעים אפילו, וממשיכה לכיוון של המבנה הבא, שזה המבנה האחרון. כלומר, אני קצת כאן במצגת, זה פעם מדלקת שלבים כאן במבנה ובחשיבה, אבל אני בטוחה שאתם מסוגלים כאן לשבת ולחשוב כאן בדיוק כאן במבנה, מי השמאלי, מי הימני, מי האמצע, מי ההתחלה שאני רצה כאן, ו... ממשיכה הלאה, אוקיי? ובמבנה הבא, אז למעשה כאן יש אפשרות גם, אני חייבת לציין כאן שיש גם אפשרות גם לעשות סריקה של תוכי עם סופי, באותה מידה, והפעם להסתכל מי הוא הצומת בסוף בעצם שאני סורקת אותה, וזה יהיה לכם כבר תרגיל בהמשך שתוכלו לראות את זה דרך האתר של לילה קדמן, כי שם אפשר למצוא את הדברים. אוקיי? אז מה יהיה לנו כאן בהמשך? אז בהמשך אנחנו נלמד, אוקיי? אנחנו נלמד את התבניות, האלגוריתמיות, מהם הפעולות בעץ, בעזרת הסריקות האלה, אוקיי? בעזרת ההגדרות שנתנו כאן, ובאמת חלק, אני חייבת לציין שחלק מהחומרים פה נקרו מהאתר של הילה קדמן, מספיק שאתם כותבים בגוגל הילה קדמן ונכנסים לבלוג שלה, ומהספר של מבט לחלונות, שבאמת זה ספר הלימוד שלכם. אז תלמידים, שיהיה בהצלחה וניפגש בהמשך.